ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, תוכנית נוספת לפנינו, עוד מעט גם ברשת החברתית, כרגע עוד לא עלה לנו, עוד מעט. אבל לפני הכל, לפני שנציג את האורחים, ועוד מעט חבר הכנסת גם שלמה קרעי איתנו כאן, ואילן ציון כאן, הנה נציג כבר, ואביחי חג'בי, עורכי הדין המלומדים והמכובדים, אבל לפני הכל, תראו, בזמן האחרון, לתאגיד יש רייטינג. יש לו רייטינג. מדברים עליו, כותבים עליו ברשת החברתית, מצייצים, תוכנית כזאת, תוכנית אחרת, פיתרו את זה, פיתרו אותו, פיתרו את זה. האמת, אני לא אומר את זה חס וחלילה בזלזול, אני לא מכיר את האנשים שפיתרו אותם, מעולם לא הכרתי, האמת. אולי אני בודד, אולי אני שונה, אבל לא הכרתי כל כך, אבל לא זאת הנקודה. ישמע לכם קצת אולי לא נעים, לא יפה, ממש לא מעניין אותי שפיתרו אותם. ממש לא מעניין אותי. כי לא שאלו אותי אם אני מוכן לקבל אותם. זה מהכסף שלי התאגיד, מהכסף שלכם. לא שאלו אותנו בכלל. לא שאלו אותנו, לא בדקו אותנו. נכון, אכפת לי מכל אחד שצריך לעבוד והכל, ובאמת, אם כבר זה עובד, אז באמת כואב שמפטרים, ואסור שזה יקרה וכו'. לא נכנס אבל לדברים האלה. אבל תאגיד הבזבוז הזה, המפלצת הזאת, ששואבת כסף כמיליארד שקלים רק בשנה האחרונה, כולל האירוביזיון הזה, מהכסף שלכם, ופתאום אין להם כסף להחזיר את ההלוואה שהמדינה נתנה. אין להם כסף, 800 מיליון, אין להם כסף. מרוב שהם שוחים בכסף, הם לא רואים. איפה הוא נגמר? הם לא רואים כלום, הם רואים רק את הכסף. שוחים בכסף. בכסף שלנו. את התאגיד הזה צריך לסגור, את גלי צהל צריך לסגור, את כל התחנות האלה מהכסף שלנו צריך לסגור. אנחנו המדינה היחידה שיש לה תחנת שידור צבאית. ומה צבאי שם בדיוק? השד יודע. מה צבאי שם? איזו תחנה צבאית בעולם יש פוליטיקה? עזבו עכשיו שמאל ימין, עזבו, לא נכנס לזה. למה מהכסף שלנו? למה? למה ריבונו של עולם, ממשלת ימין, בדיחתית שכמותכם? למה? למה? למה 800 מיליון שקל, להאמינו לי, ערוץ אפשר לקיים גם ב-20 ו-30 ו-40 מיליון על הראש? יופי של ערוץ אפשר לקיים, אתם רואים אותנו. למה? למה 800 מיליון מכספי ציבור? למה? אני שואל באמת למה? מה יש לכם? מה עובר עליכם? מה הטירוף הזה? במדינה שבוכה שאין לה כסף. אתם בוכים על קורונה. אתם מדברים איתי על שרים. אדון ליברמן, אתה מדבר על הממשלה הגדולה הזאת? התאגיד לא מפריע לך? היית שר ביטחון, לא הפריע לך גלי צהל? כספי ציבור? למה? כי זה נוח לכם שהעיתונאים ילטפו אתכם אם אתם תגידו עליהם שהם בסדר. שלא צריך לסגור אותם, שיש צריכים לתת להם. אתם לא מאמינים בזה בכלל, אבל אתם אומרים, כי אתם פשוט חוששים. חוששים. מה יגידו עלינו? בדיחה, בדיחה מה שקורה כאן במדינה הזאת, ועד שאנחנו לא נתעורר לגמרי, ונתחיל לקוט השטח מהדברים שלא צריך. מה שלא צריך, לא צריך. ואם לרשת בית היקרה, שיש שם תוכניות טובות, אני לא אומר, אני גם לפעמים מקשיב, אבל אם רשת בית היקרה, אם, כן, היא כל כך מצליחה, כמו שאומרים, שטיפה לבד. שתרוויח לבד. למה מהכסף שלי? עכשיו, משהו שאתם לא יודעים, אני חייב, באמת הייתי חייב לפתוח עם זה, משהו שאתם לא יודעים, הראיתי את זה פעם, אבל מסתבר שגם היום שאלתי עוד כמה אנשים לא יודעים. אני לא בטוח שגם אתם, אילן וחג'בי, יודעים. תסתכלו רגע על המסך, אגרת רכב 2020, אין לנו את זה עוד מתי לנו. אגרת רכב 2020, תיכנסו לגוגל, תבדקו את המרכיבים של אגרת הרכב. המרכיבים של אגרת הרכב. 136 שקלים אתם משלמים אם אתם רוצים או לא רוצים. בתוך אגרת הרכב, לתאגיד. הכסף עובר אוטומט לשם. זה לא... אמרו לכם שביטלו את האגרת רדיו, נכון? הסתלבטו עליכם. זה אמנם בוטל במינוח של אגרת רדיו, אבל גובים. יש לכם 3 כלי רכב? פי 3. יש לכם חברה קטנה, 10 כלי רכב? פי 10. חברה גדולה, 100 כלי רכב? פי 100. שלמו לעיתונאים האלה. למה אנחנו צריכים לשלם להם? מי משלם את המשכורת שלי? מה, אתם בבית שלמים את המשכורת שלי? אתם חברי הכנסת משלמים את המשכורת שלי? אנחנו מספיק משלמים לכם, ומה אתם עושים? עוד בור כלכלי, ועוד בור כלכלי על כלום. צריך לומר את האמת. חברי העיתונאים, גם לי יש חברים בתאגיד, אז מה, אבל את האמת צריך לומר. הם לא צריכים, החברים שלי לא צריכים לקבל ממני משכורת. הם לא צריכים לקבל ממני משכורת, הם לא משלמים לי את המשכורת, הם לא משלמים לילדים שלי את המשכורת, אני לא צריך לשלם להם. ערוץ מיותר, בזבזני, מפלצתי, מזכיר לי כמו שיפתחו את תאגידי המים. כדי ללטף חברים בליכוד, זה בכלל שווה תחקיר כל הסיפור הזה פעם, זה כבר שנים רבות אחורה, מפלצת המים הזאת, מה? בסופו של דבר זה הכל העירייה, תאגיד המים. עובדים על כולם בעיניים,
אבל עם התאגיד הזה, וכל המילים האלה של התאגיד, תאגיד, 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 זה הכל כזה. לא נשמע טוב, לא נשמע טוב, אבל זה גם לא טוב. הגיע הזמן לבטל ומהר. אנחנו צריכים את הכסף הזה, המדינה הזאת צריכה את הכסף הזה, ואנחנו גם לא צריכים לשלם בלי קשר, גם אם היינו עשירים מיליונרים, מולטי מיליונרים, אנחנו לא צריכים לשלם לתאגיד. סליחה שאני פותח ככה, עורך דין ינן ציון. מה דעתך? ערב טוב. אני חושב שחובה לסגור את התאגיד. אני חושב שהתופעה, שאתה מתאר אותה כרגע, יש לה שני היבטים. היבט ראשון, זה משהו שמאפיין בכלל את המגזר הציבורי השמן, ובעיניי החצוף במדינת ישראל. מגזר שגוזל וגובה סכומי עתק, למשכורות מופרכות שאין להם שום קשר לביצועים, לפנסיות תקציביות מטורפות. יש לנו מגזר ציבורי מטורף, וזו אגב חלק זה לדעתי אגב שחיתות קשה מאוד, אבל זו שחיתות כביכול לגיטימית, כי זה כביכול במכוח החוק. אז זה אספקט אחד, ויש הרבה מגזרים כאלה בחברה הישראלית. ואספקט נוסף, שמספק עוד חומרה נוספת לאותו, לסיפור הזה, זה השימוש הפוליטי החמור, שעושים באותו מגזר ציבורי לכיוון מאוד מסוים. מה שאנחנו רואים כרגע בכאן 11, זה פשוט מזעזע. מסלקים כל אדם שיש לו איזושהי דעה פטריוטית ציונית, ורק הולכים ומוסיפים עוד חברים פוסט-ציוניים. מדובר ממש באיזשהו גרעין פוסט-ציוני שמחזק את שאר הגרעינים הפוסט-ציוניים שאנחנו רואים פה, את בגץ, את הפרקליטות, את ארגוני הקרן החדשה, והתקשורת הישראלית. 11, אבל גם 12 ו-13. כל הדברים האלה ביחד פועלים בתאום נגדנו, נגד עם ישראל. אנחנו חייבים, כולנו, כל עם ישראל, צריך כבר להגיד די, מספיק. אנחנו צריכים כבר לסלק את הדבר הזה. גם לטפל בתקשורת הזו, גם לטפל בארגוני הקרן, וגם לטפל בהשתלטות הזו על מערכת המשפט. ואם אנחנו נעשה את זה, אני חושב שסוף סוף אולי נזכה לחוות שוב דמוקרטיה. תראה, אתה אמרת, בועז, אתה דיברת על גלי צהל, והקשר שבין תחנת רדיו צבאית לבין פוליטיקה, זה מזכיר לי בדיוק את הקשר שהם יאסר ערפאת, ימח שמו, בא לחתום על הסכמי אוסלו במדי צבא. זה אותו דבר בדיוק. מה הקשר בין תחנת רדיו צבאית לפוליטיקה? זה בדיוק אותו קשר כשבן אדם בא לחתום על הסכמי אוסלו וצבא. ובנוגע לתאגיד, תאגיד בתקופה האחרונה מתנהג בדיוק כמו פיל בחנות חרסינה. יש לו החלטות קטלניות שאין מאחוריהן שום דבר, אלא החלטות פוליטיות בלבד. וכשאתה מייצר החלטות כאלו, שהן החלטות קטלניות שיש מאחוריהן, אי אפשר לפספס את המהות, את הטעם, את המניע שמאחורי ההחלטות האלו. אז הרייטינג עולה, מה לעשות? הרייטינג עולה אצל אנשים שעושים החלטות לא רציונליות, החלטות שאתה יודע שמאחוריהן יש מניע פוליטי, והרייטינג שם עולה, והתאגיד הזה עדיף יפה שעה אחת קודם שיסגר. אני חושב שהרייטינג יורד, התכוונת. לא, הרייטינג בתקופה האחרונה עולה בגלל ההתנהלות של אנשי התאגיד. זאת אומרת, אנחנו מדברים על התאגיד, תאגיד, לא מבחינת הסדרות והטלוויזיה, אבל מבחינת זה שמדברים על תאגיד ותאגיד. הרעש שהוא עושה, זה אך ורק בגלל שהוא מקבלים, הוא מתנהג בדיוק, הקברניטים של אותו תאגיד מתנהגים בדיוק כמו פיל בחנות חרסינה. כמו פיל בחנות חרסינה. טוב, המון המון יש כאן תגובות, אבל אני אלך דווקא קודם כל ללילי אמר שכותבת, בועז, אתה טועה ומתה על שיוך הליכוד לתאגידי המים, החוק עבר ב-2001, ממשלת אולמר תבדוק, תודה. לילי אמר היקרה, אני במקרה מכיר טוב, הייתי דובר עירייה בתקופה הזאת, אני מכיר היטב את בעלי התפקידים שקיבלו בכל התאגידים, ברוב התאגידים בארץ, אני לא מכיר הכל, מכיר המון, המון, המון. אגב, ב-2001, אולמר תהיה ב-2001, אולמר תהיה בליכוד, זה היה ממשלת שרון. ברור, אבל הכל ליכוד, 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 ליכוד וליכוד וליכוד. ועשו את כל הסיפור הזה. טוב, עוד מעט אנחנו נהיה קצת עם סרטונים והכל, יש לנו קצת תקלות עם העניין הזה. אני רוצה לפני זה לשאול אותך, עוד מעט תיכנס אגב, שלמה קרי כבר כאן, אתם יכולים להכניס את שלמה קרי, פה זה, אתם יודעים, שכונה, אנחנו כן. הכל ביחד. שלמה יקר, יש לו 16 אחים, אתמול דיברנו על זה, רק שמעתי את זה, אמרתי, אתה חייב לבוא היום עוד פעם לאולפן. תראה, אפשר לקחת כל ה-16 פאנליסטים, סוגר לך חודש. הכל, זה, שלמה קרי כבר ייכנס אלינו כאן. תשמעו, אני כל הזמן מדבר על הנושא הזה, אילן, וגם חג'בי, על חברי כנסת שפועלים למען הציבור. שפועלים למען הציבור ועושים, וזה, כולם עושים, לא אומר,
בוא נגיד רובם עושים, אני לא יכול להגיד שלא עושים, גם בשמאל, גם בימין, הצעות חוק, כל מיני דברים. לא משנה אם זה מתאים לי או לא מתאים לך, או כל אחד, אבל הם עושים, הם עושים כל אחד גם חלק כאן וחלק דברים אחרים. אבל בשורה התחתונה, יש באמת יוצא דופן. אחד מהם זה שלמה קרעי, אוחנה, כל מיני כאלה שלא רואים, לא מתרגשים. הם פועלים, הם עושים. מאי גולן, שלא דופקת חשבון ומצייצת על הראש של הפרקליטות, לא רע ממטר. יש בודדים באמת שעושים את זה, ואני כל הזמן שואל, מבקש לדעת, ואני שואל חג'בי ושואל אילן, ממה הם חוששים? רבק, ממה? תראה, לפעמים אתה לא צריך, אתה לא צריך לדעת ממה הם חוששים, מתוקף ההתנהגות ומזה שהם נמנעים להתעסק בנושאים מסוימים. יש חברי כנסת שנמנעים להתעסק בנושאים מסוימים. חבר הכנסת קרעי, לזכותו יאמר, אמנם אין אומרים שבחו של אדם מפניו, הוא בנקודות החשובות, למשל במערכת המשפט ובפרקליטות, אין לו שום יראה בשאלה אם צריך לעשות ניקיון או לא ניקיון, ויותר אנחנו לא בשאלה, בעובדה שצריך לעשות ניקיון יסודי ולחדש את כל הנושאים שקשורים לפרקליטות ולבית המשפט. ואני לא, אם חבר הכנסת חושש מלעסוק בנושאים מסוימים, עדיף לו שילך ויעשה לחייו הפרטי. הוא קבל מזכורת, הוא יכול לקבל. עד העובד כותבת שלמה קרעי ואוחנה, היחידים שנותנים לנו תקווה, יש עוד, עוד כמה, לא צריך להגיד, רויטל ציון, אני חבר כנסת שלמה קרעי, ולוי, שולחת פרחים כאן לשלמה קרעי. שמע, הרסת לנו את הרשת. הכל שלמה קרעי, אנחנו מחפשים פה תגובות ענייניות, הכל שלמה קרעי. אני מרגיש כמו בבית אצלך בועז, בכלל בערוץ 20. באמת זה הבית שלנו. בירושלים זה הבית, הבית של כולנו. במיוחד שעברתם פה צמוד למליאת הכנסת, לירושלים, בירתנו, הנצחית, המאוחדת. היה משהו מיוחד היום בכנסת? כל הזמן יש. תמיד האופוזיציה מנסה... לא יצאו כמה דגים מהקברים, הוא עדיין מנסה לשכנע את מבקר המדינה להתעסק בנושא של... לצערי, מבקר המדינה החזיר תשובה שלילית. גם הוא פוחד לגעת בגחלים הלוהטות האלה כנראה. ואנחנו נמשיך, אולי נבוא עם דרישה בסופו של דבר מהוועדה לביקורת המדינה. כשהוועדה לביקורת המדינה יש לה סמכות לדרוש מהמבקר להמציא לה חוות דעת, גם אם הוא לא רוצה, גם אם הוא חושב שלא לא מתאים, הוא צריך לעמוד, הוא צריך למלא את דרישותיה, וזה המהלך הבא שאני מתכנן לעשות, להוציא דרישה מהוועדה לביקורת המדינה, למבקר המדינה, להוציא לנו חוות דעת על הנושא הזה. ויש עוד כמה דברים, ועדת חקירה פרלמנטרית, גם כן עומדת על הפרק, ונושאים אחרים, דיונים בוועדת חוקה. אני לא אנוח ולא אשקוט עד שהאמת תצא לאור. פה... אתה יכול להביא 16 אחים, זה גדוד. מי תעסק איתך? עוד 6 ילדים. לא יאמן. עונג לגדול במשפחה כזאת גדולה, ההורים שלי שיהיו בריאים. זה תענוג למדינת ישראל לשמוע באמת על משפחות ברוכות. אני כבכור עוד זכיתי, אתה יודע, לפריבילגיה של בכור, בכל זאת, הבן הבכור וזה, אבל... אני זוכר בעבר, כי אתה הייתה משפחת בן ארו, שקיימת עם 21 ילדים. ואז בן גוריון נתן להם דירות. באמת, אמיתי, זה היה תקופות שהיום יתנו לך דירות, היום יקחו לך את כל הכסף. היום אנחנו צריכים להילחם בבנקים, והמאבק שלי ב... לא, היום מספרו לנו מחיר למשתכן, ובסוף זה... כן, זה הולך... מחיר למסתבן. זה הולך יותר לקבלנים, אבל יש לנו הרבה מאבק עם הבנקים. לשמחתי, אגב, בועז נכנס לפיקוח על הבנקים מפקח חדש, יאיר אבידן שמו, זימן אותי לפגישה לפני שבועיים, אמר לי, אני באתי בגישה יותר חברתית, אני מוכן לשתף איתך פעולה, והנה הצעת חוק אחת לביטול עמלת פירעון מוקדם, הוא הסכים שהיא תעלה לוועדת שרים לחקיקה ויאשרו אותה שם, זה בקרוב יקרה, ואירוע חדשה נושבת, אולי באמת, גם עם הכנסת והממשלה הפריטטית והכל כך בעייתית. כן, אבל אתה יודע, בוא נשים דברים על השולחן, חבר הכנסת קרעי, אנחנו מסתכלים על כל הדברים יחד, יש לך מחלוקת בתוך הממשלה הזאת, מחלוקות כמעט על כל דבר, כאילו במכוון זה כבר נראה. הטבות, טק, ריבונות, טק, כל דבר יש מחלוקות. אני לא מדבר על המחלוקות מימין. אני מדבר על מחלוקות בממשלה שקמה, לא באופוזיציה, אלא בקואליציה. אנחנו הולכים לבחירות, לדעתך? אני חושב שאלה מלחמת טריטוריות שכל גוש מנסה למצב את עצמו. אבל זה לא טריטוריות, יש הסכם. שההסכם אומר שאם לא מגיעים להסכמה, למשל, בנושא הריבונות, הולכים לבחירות. זה בהסכם. לא, בהסכם יש שכחול לבן לא יכולים להטיל וטו על החלת הריבונות. אין להם מחויבות להערכתי בהסכם לתמוך כולם כאיש אחד. הם לא יכולים להטיל וטו, ויש לנו את הרוב על ידי, באמצעות יועז הנדל, שהוא האצבע שלנו בממשלה, שנותנת מתי את הכף לטובת החלת הריבונות. אז כחול לבן ירצו או לא ירצו, החלת הריבונות בסופו של דבר תקרה בעזרת השם. וחשוב לזכור... אתה אוהב אותה במתכונתה הנוכחית, עם כל המפה הזויה הזאת, ותוכנית המאה,
חלוקת ישראל וירושלים על הפרק. תראה, אני יודע שאתה לא אוהב אותה. הביקורת היא לגיטימית, אבל הדרך שבה הם עושים את הביקורת לטעמי... לא, אני לא מדבר על הביקורת, עזוב את הביקורת, אני שואל אם אתה... אז אני אומר לך מה שראש הממשלה אמר לנו בישיבת הסיעה, והוא בטח עוד יאמר, ואנחנו גם נאמר את זה. לא משתנה שום דבר לרעה בשטח שנשאר מחוץ לריבונות. בינתיים, מה שנשאר מחוץ לשטח הריבוני, הסטטוס לא משתנה שם לרעתנו. עדיין נוסעים שם, עדיין ממשיכים לגור שם, מי שרוצה להסתובב ולהיות שם, הכל אותו דבר. הפוך, הפלסטינים עכשיו יש לנו מחויבות בינלאומית לדאוג שתהיה שם הקפאה מהצד הפלסטיני. הרי הפלסטינים יש להם תוכנית להשתלט לאט לאט בסיפוח זוחל על שטחי C, וזה אנחנו עכשיו גם שם... אבל בוא נמקד, סליחה שאני קוטע אותך, אבל בוא נמקד את זה. אני מדבר על תוכנית המאה. שהיום באמת, צריך לומר את האמת, בעידן נתניהו, בעידן שלכם, התוכנית הזאת לא תצא לפועל. מה שיצא לפועל... הערבים לא יקבלו אותה, אבל... גם אין שום מחויבות לקבל אותה, בועז. בסדר, אבל מחר... מה שבא לממשלה ולכנסת... אבל רגע, אבל אני מדבר על זה עידן נתניהו. מחר מגיע חליפי, איכשהו קורא לעצמו ראש הממשלה חליפי, לא, הוא קורא לעצמו, ככה מגדירים, דווקא בקטע הזה אני מכבד, ככה מגדירים, ראש הממשלה החליפי. היה ומחר הוא קם. הוא נהיה מחליף את ראש הממשלה בנימין. סיטואציה אפשרית. אין לו רוב. אין לו רוב לעשות ככל העולה. אבל בסדר, אין לו רוב. גם לכם אין רוב. צריך לזכור, אין לאף אחד רוב. אבל היה והוא עולה, עולה על הפרק. והוא נהיה ראש ממשלה. אתה יודע מה? עוד 20 שנה. עוד 15 שנה, מישהו שדעתו בשמאל, והוא מוביל את המדינה. התוכנית הזאת היא על הפרק. ואז הוא בא ואומר, לא. עוד 4 שנים היא נגמרת. בסדר, אבל הנתונים שלה אומרים שישראל הסכימה לדבר על ירושלים. שישראל הסכימה למדינה פלסטינית. זה כתוב בה. לירושלים? איפה הבאת את זה? ירושלים נשארת בירתנו? לא, אבודיס, כל העניין הזה דובר. לתת להם בירה באבודיס, זה פה? מה זאת אומרת? זה בשני מטר מפה. ירושלים היא בירתנו המיוחדת. וכל מה שראש הממשלה מסכים זה לשבת למסע ומתן. הוא לא מביא את תוכנית טראמפ לממשלה, לא מביא אותה לכנסת, אנחנו מתנגדים למדינה פלסטינית, לא תקום כאן מדינה פלסטינית, כל מה שראש הממשלה בעצם, מה קורה כאן? אז למה לא, פעם ראשונה... למה לא להכיל ריבונות, או לספח מה שנקרא? זה מה שאנחנו עושים. בלי לעשות כלום, בלי תוכנית. אבל, לא, אבל... בלי תוכנית, אתם עושים את זה כחלק בתוכנית. כדי לקבל הכרה בינלאומית, הרי אנחנו גרים עכשיו ביהודה ושומרון, אבל אין לנו הכרה בינלאומית. יש לנו בעיה חרמות בכל העולם. יש לנו הכרה מהקדוש ברוך הוא קרא, מי כמוך יודע, אני צריך הכרה בינלאומית. נכון, הכרה בינלאומית, הם לא היו אז. והקדוש ברוך הוא אומר, מעט מעט אגרשנו מפניך, עד אשר תפרה ונחלת את הארץ. צעד אחר צעד, התחלנו ב-48, לקחנו חלק, הוספנו ב-67 עוד חלקים, ועכשיו אנחנו מרחיבים את הגבולות. מדינה פלסטינית לא תקום ולא תהיה. כן, אבל יצאנו לגלות לצערנו. בסדר, חזרנו עכשיו, נכון? ועכשיו אנחנו כובשים אותה צעד אחר צעד, מכילים ריבונות ולא משנים את הסטטוס לרעה, רק מקבלים. פעם ראשונה מזה עשרות שנים, מהידידות, ולא נותנים. מקבלים ולא נותנים. הפלסטינים צריכים לתת לעבור 7 מדורי גיהינם כדי להיכנס בכלל. אבל אתה יודע מה ההבדל בינינו, ואני אומר את זה באמת, אני מה אכפת לי מה הם רוצים, מה הם צריכים לעבור? מה הצד שיעברו לקבינימט? מה אכפת לי מה הם רוצים? כל הזמן מה הפלסטינים? הם לא שותפים שלי, הם לא מעניינים אותי. צריכה להיות מראית עין כשאתה רוצה הכרה בינלאומית, ואתה רוצה שיפסיקו את החרמות. אז פה נקודה שאנחנו חלוקים עליה, שאני לא צריך הכרה בינלאומית. עם כל הכבוד, לא צריך הכרה. כל פעם, מחר יבוא מישהו אחר במקום טראמפ, אז ההכרה תהיה אחרת. אז עוד פעם נחזור אחורה. ברגע שארצות הברית הכירה בריבונות שלך, אז גמרנו, נשיא אחר לא יבוא ויחזיר את זה אחורה. ניפגש פה עוד מעט. זה ככה קרה. ניפגש פה עוד שנה, שנה וחצי. בוא ניפגש. בעזרת השם שזה לא יקרה עכשיו עם טראמפ, אבל אם כן, לא יחזירו את השגרירות לתל אביב נשיא אחר. לא יבטל את ההכרה ברמת הגולן. לא יכול לבטל הכרה ברמת הגולן. אחרי שמדינת ישראל החילה ריבונות על שטחי מולדת, רמת הגולן, הריבונות שתחול עוד כמה חודשים, אף אחד לא יכול להחזיר אחורה. זה ריבונות של המדינה. מה עכשיו יגידו לנו שוב פעם מחדש? אז בוא נחיל על הכל. לא יכולו להחזיר. אבל כרגע אין לך הסכמה בינלאומית. אוקיי, לא, אז אם ההסכמה, זה מסל את הבדיים שלנו. אבל בוא, אז... לא, אבל דוקטור קרי, גם כשבגין הכיר, הכיל ריבונות על רמת הגולן, לא הייתה לך הכרה בינלאומית. כשהוא הכיל ריבונות... נכון, ולכן הייתה... ומטבע הדברים... שאולמרט רצה להחזיר את רמת הגולן. אבל אני אומר, בשביל להכיל ריבונות, אני תומך בתוכנית טראמפ. אבל בשביל להכיל ריבונות לא צריך את ארצות הברית. אוקיי, אבל כמו שנעשה ברמת הגולן, אבל הפלוס פה בתוכנית טראמפ היא העובדה שאנחנו, בניגוד לכל התוכניות הקודמות, קודם כל מקבלים, אחר כך הם גם לא יצליחו, הם לא מסכימים מראש
לתנאים שהם צריכים לעמוד בהם, ואז אנחנו רק מרוויחים. אפילו לא לפסיק מתוך התנאי. הרי הציעו, הרי ראשי ממשלות בעבר הסכימו למכור את האימא שלהם. הוא דולמרט ב-2006. לחלק את ירושלים, למסור את הכותל, את רמת הגולן, 97% מיהודה ושומרון, הכל הסכימו לתת להם, והם לא רצו. עכשיו אנחנו מקבלים, והם צריכים להסכים לכל כך הרבה דברים, כדי להיכנס למסע ומתן איתנו. מי יסכים למדינה מפורזת? הם לא הסכימו לעולם למדינה פלסטינית. מדינה מפורזת, הכרה בירושלים, הכרה במדינת ישראל. כל עוד חמאס לא יפורק מנשקו. מפרזים את החמאס מנשקו. אתה רואה דבר פסיק מכל זה שהם מסכימים אליו? בוא אני אגיד רק דבר אחד. דבר אחד, קודם כל אתה מסביר את זה מאוד יפה לדעתי. תודה רבה. אבל דבר אחד אני אומר גם, אני חושב שהדבר המרכזי הוא שאנחנו משיגים ריבונות על חלקים מאוד משמעותיים בבקעה, ועוד, ויש להכרה הבינלאומית הזו באמת משמעות. אז בוא, בחלק הזה, ללא ספק, אותי אתה משכנע. זאת אומרת, אין ספק שהריבונות הזו מאוד חשובה, וגם הכרה הבינלאומית הזו. אני לא מתנגד להכרה, אגב, שלא תטעה. אבל אני רק אומר שאם אנחנו כל פעם תלויים בדברים כאלה, אנחנו כל החיים נהיה תלויים במישהו שיגיד לנו מה לעשות. זה העניין. אני לא אומר, אל תנצלו את המצב, ואל תעשו, ואני לא אומר שלא, כי עדיף לעשות משהו על כלום. אוקיי, אני לא מדבר עכשיו תוכנית המאה שמתנגד לה והכל. אני רוצה להגיד משהו. אבל אני מדבר, אני אומר עוד פעם, אני אומר, צריך רגע, אני באמת צריך להבין את המשמעות. אם אתה היום נתלה במישהו, שהוא צריך לתת לך את ההכרה, האם הטלוויזיה אצלך בבית היא שלך או לא? הוא נותן לך את ההכרה. מה זה הכרה? אתה תהיה כל החיים תלוי בו. אבל אתה תלוי באום, הוא מטיל וטו. אז זו בדיוק הנקודה. אנחנו במדינה היחידה שתלויה בכל העולם. אף אחד לא תלוי באחרת בנו. דוקטור קרעי, אנחנו צריכים לשים לב לדבר אחד. הכרה בריבונות זה משהו הצערתי. אני שואל את השאלה הבאה. זה התחייבות, זה לא רק הכרה. אין בעיה. זה התחייבות להטיל וטו על החלטות באום נגד מדינת ישראל. מצוין, הכל, זה גם שינוי. הרי אובמה כמעט... בתור עורך דין זה גם שינוי במצב המשפטי, אבל השאלה שלי היא אחרת. האם כשאנחנו נכיר בריבונות, יטפלו בכל פיגועי הטרור שעושים יום יום, היום, היום, זה מה שאני אומר לבועז, תן לי הריבונות היא כשיתחילו לפצח פיגועי טרור שזורקים אבנים, שכל יום אנחנו מביאים פה בטרור המושתק, עשרות מקרים, זו הריבונות. היום תפסו שני מחבלים. הריבונות היא להכיל ולהתחיל לאכוף את החוק שם. לגמרי. ולכן הריבונות הזו היא הצערתית, היא מצוינת, היא דבר נכון, היא דבר, היא התפתחות מאוד גדולה. אבל השאלה אם אנחנו נכיר בריבונות ונשאר באותו מצב שבו אנשים מפחדים לצאת מהיישוב שלהם ולהגיע לירושלים, או שבאמת תהיה ריבונות אמיתית שבו אנחנו נאכוף את החוק. אנחנו חותרים לזה, ואנחנו דוחפים את צהל, וצהל לא עושה שם פעולות, אתה רואה כמה פיגועים הוא מסכל שם, וברגע שאנחנו אומרים שלפי התוכנית, גם השליטה הביטחונית בכל השטח ממערב לירדן, יהיה בידיים של ישראל, הגיבוי הזה שאתה מקבל גם כן ברמה בינלאומית, נותן לך יותר כוח להתמודד עם הסוגיות האלה, עם הטרור שם, ובהחלט זה משהו שמדינת ישראל צריכה... בוא נתקדם, שנספיק עוד כמה דברים. ראיתי את הציוד שלך היום את ההודעה בנושא של גלי צהל. פרגנת לכוכבי שאומר, אני לא רואה את גנץ סוגר את התחנה הזאת מפחד, הוא מפחד מהעיתונאים הרי, כך אני רואה את זה. אבל זה משהו שהתחלתם איתו, אתה, לא רק אתה, אבל התחלתם עם הנושא. אני הגשתי הצעת חוק בנושא להפריט את גלי צהל, גם הצעת חוק אחרת להפריט את תאגיד השידור הציבורי. אין מקום, גלי צהל כבר לא באמת גלי צהל. צהל שייך לגלי צהל. החיילים מבצרים שם מעוז, שהוא בכלל לא מעוז עם קונצנזוס לאומי, מעוז שהוא מעוז של השמאל. אין שום צורך בתחנת רדיו צבאית, רק בצפון קוריאה יש עדיין תחנת רדיו צבאית. במדינת ישראל כבר אין צורך בזה, וכשאתה רואה את הרמטכ"ל אומר, הגיע הזמן להפריט או לסגור את גלי צהל, להעביר אותה לידיים פרטיות ולהפסיק לבזבז כספי ציבור, 50 מיליון שקל בשנה, ועוד כל החיילים והחיילות שמשרתים שם, אז אני חושב שזאת אמירה... גם בכלל לא חיילים, גם צריך לומר, שזה בכלל בדיחה. אלה שלא חיילים, משרתים בדרך כלל אג'נדה מאוד מסוימת, אבל זה לא העניין. אנחנו רוצים לפתוח את שוק התקשורת לתחרות, שיהיו תחנות רדיו ארציות פרטיות. היום אין לך תחנה פרטית ארצית, כל התחנות האזוריות הן פרטיות. השתי הארציות, רשת ב' וגלי צהל, הן תחנות שמשלם המיסים, משלם עליהן הרבה כסף. ואם אתם טובות, אם אתם עושות עבודה איכותית ומקצועית, תרוויחו לבד. תפרסמו לבד, אתם מסתדרות מצוין. אולי תרוויחו יותר אפילו. נכון, בדיוק. וזאת האמירה כאן, ואני חושב שהרמטכ"ל אמר כאן אמירה חשובה, ואני
יכול לומר לכם שבקרוב... הרמטכ"ל, מי שלא מבין, לא בא ממקום פוליטי. הרמטכ"ל בא מנושא של התייעלות ואיך צריך להתנהג צבא. הוא רואה את התחנה הזאת, הוא מבין שזה לא משרת שום דבר לחיילים. בוודאי. החיילים משרתים אותם, החיילים משרתים אותם. לא, אבל חיילי צה"ל בכלל לא מקשיבים לגלי צה"ל. מי מחיילי צה"ל מקשיב לגלי צה"ל? מה, גולני רצים על הפיסטינים ומקשיבים לגלי צה"ל? מה, הם מתחברים עם ה... אין להם טלפון. לא לימדו אותנו שלא מערבים פוליטיקה בצה"ל. אז בגלי צה"ל, התחנה של צה"ל, זה רק פוליטיקה. רק פוליטיקה, כן, לא. לימדו אותנו כל זה. זה פוליטיקה רק מצד אחד של המפה. זה משהו אחר. עוד הכי חמור, מצד אחד בדיוק. אנחנו רואים את התגובות, לסגור את גלי צה"ל מיד. ולא רק זה, אתם בקרוב תשמעו גם על עוד ועוד שמצטרפים לאמירה הזאת. אני מקווה שכל האמירה הציבורית... כולנו צריכים להצטרף לאמירה הזאת. כן. כולנו. ואנחנו נשמע על עוד ועוד שמצטרפים, ואני מקווה שזה יעשה את הרושם, ושגנץ באמת ירים את הכפפה ויחליט להביא... זה עוד לפני גלי צהל, התאגיד צריך לסגור אותו. כן, הבעיה שגנץ הוא מצד מסוים של המפה הפוליטית, ואני חושב שהוא בדיוק מהצד שנהנה מגלי צהל, נהנה מכאן. אל תשכח שלפניו היו גם בנט וליברמן. נכון, אבל... כולם לא סגרו, זה לא גנץ. כן, אבל... זה לא גנץ. גנץ לדעתי עוד הכי הרבה פחות בתפקיד מכל היתר. במשפט אחד, מנדלבליט, הנושא של מבקר המדינה לא רוצה לפתוח בחקירה, תשמע, הזכיר קודם גם כן את הנושא הזה, אני חושב שזאת שערורייה, אני חושב שמבקר המדינה כאן פשוט מועל באמון הציבור. הציבור מצפה מהאיש, בעצם מהאיש האחרון שיכול לבדוק את היועץ המשפטי לממשלה הזה. היועץ המשפטי לממשלה לקח לעצמו גם את תפקיד פרקליט המדינה. שר המשפטים עומד על דוכן הכנסת, ושאתה שואל אותו שאלות, אתה אומר לו, מה אתה אומר על הפרסומים האחרונים? פרסומים שהסתירו מידע מבג"ץ, הסתירו מידע מוועדת האיתור, פנה לכפופים אליו וביקש מהם לסגור לו את התיק בעילת חוסר אשמה. מה אתה אומר על זה? גם עדיין אתה חושב שהכל פייק ניוז? והוא אומר, מה הוא עונה לך, שר המשפטים? אתה מתכונן לראיון עם ברדוגו. זאת אמירה ש... אתם אשמים, אתם סידרתם אותו תפקיד, לא? אני לא מצפה ממבקר המדינה כלום, אני מצפה שתהיה ועדת חקירה פרלמנטרית, בשביל להקים ועדת חקירה פרלמנטרית זה בכוח, זה בידי חברי הכנסת, צריך להקים ועדת חקירה פרלמנטרית. רק שר המשפטים יכול להכריז עליה, ושר המשפטים הזה לא על ועדת חקירה פרלמנטרית לא צריך שר המשפטים, אבל צריך הסכמה, ובאמת צריך, כמו ששר המשפטים אתה לא מצליח להשיג את ההסכמה שלו, אתה גם צריך הסכמה של כחול לבן כדי להקים. אני אגיד לך לסיום, חבר הכנסת קרעי, למה מבקר המדינה לא פותח. מבקר המדינה והפרקליטות, מנדלבליט היום ממלא מקום, הוא גם פרקליט המדינה הראשי, כן, הוא פרקליט המדינה. הפרקליטות היא זו שמייצגת את משרד המבקר בעתירות. שמה ניגוד עניינים, מה הוא ילך עכשיו נגדם? זה הרי עובדים על כולם פה בעיניים. בסדר, גם לשם אתה תגיע, אני בטוח, חבר הכנסת קרעי. תודה רבה לך, תודה שבאת עלינו. תודה רבה לכם, ערב טוב וחודש טוב. חודש טוב, אנחנו נדבר גם על זה, מחר כותל, מלא אנשים, מלא באים להתפלל, ואיזה שניים, שלושה רפורמים, אם יגיעו, לא יודע. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו, חברים יקרים, יהיה כאן גם עם הסרטונים שלכם, הדעות שלכם, תגובות שלכם. ויצמן שלום כותב, מבקר המדינה, אם הוא חושש, כנראה שיש לו שלדים בארון. לא, אין לו, אולי יש, אנחנו לא מכירים, אנחנו לא חושבים שיש לו. זה מגיע ממקומות אחרים, מדברים אחרים. אייל פז כותב, רק תוכנים מים. מה עוד? פרגונים לדוקטור קרעי שהיה כאן, באמת, ואני תמיד אומר שאחד הדברים שבאמת אני מעריך ומכבד אצלו, זה הקטע הזה שהוא מיד מגיב לך, הוא מיד מתייחס. טוב, יש איזו נקודה כאן שדיברנו עליה, ואני אמשיך להיאבק עליה עד שאנחנו נעצור את זה יחד עם חברי הכנסת, השרים. הנושא של התחבורה בשבת על חשבון הכסף שלכם, חשבון כסף ציבורי בתל אביב וכל זה. המקומות האלה שעושים את זה לאחיס, אתם יודעים, חלק מפעילות השמאל, דיברנו על זה כאן, זה לא עניין של שבת בכלל, זה העניין הזה של מדינת כל אזרחיה, כמו שאילן ציון ככה החדיר לנו את המשפט הזה חזק, ואנחנו משתמשים בו, זה כל כך נכון, בדברים אנחנו נלחמים. ואני בימים האחרונים ככה משוחח עם מירי רגב, לשקטה בעניין הזה, היום היא מסרה לנו בתגובה לאחר שהיא בדקה את הנושא הזה, שימו לנו את התגובה, הנה, של השרה מירי רגב, מלשקת השרה, שרת התחבורה והבטיחות, נמסר לנו, השרה מתנגדת להפעלת תחבורה ציבורית בשבת, על פי הסטטוס קוו, הנוהג מדינת ישראל זה 72 שנה. בכל הקשור לפעילות הרשויות המקומיות, הנושא מוצא בסמכות משרד הפנים, אשר בתחומי סמכותו ואחריותו, הסדרת הרגולציה על העיריות. כך מירי רגב בעניין הזה, בעצם היא מפנה את הסיפור לכיוון
משרד הפנים. מחר דרי, אנחנו נפנה אליך, נבדוק מה קורה במשרד הפנים בעניין הזה. תעצרו את הטירוף הזה של השמאל, הקרן לישראל חדשה, כל הארגונים האלה שמנסים להפוך את המדינה הזאת לא למדינה יהודית, להוציא את היהדות מהמדינה, להוציא את המסורת מהמדינה, להפוך אותה לשוויץ, הולנד, השד יודע מה, משהו לפורר כזה. לפורר אותנו. לפורר אותנו, לחסל את היהדות, בסופו של דבר לחסל את היהודים, נורא פשוט. זה לא יהיה פה שוויץ. לא יהיה פה שוויץ, לא יהיו פה יהודים פשוט. אוקיי, אז בואו לא נשלט את זה. לגמרי ככה, אבל רק לפני שאנחנו נמשיך עם הסרטונים ועוד כמה דברים, והעניינים אותם עניינים, גם עוד מעט מנדלבליט עולה שוב כאן על פעל הפרק, באחד מהסרטונים של הצופים, אבל לפני זה, נושא מעניין, היום שלח לי ואני מקבל המון כאלה, אנחנו כאן דיברנו על, אלינו סרטון של מישהו שהתעצבן, שהוא הגיע למלון ואין ערוץ 20, ואמרתי לכולם, תתחילו לכתוב למלונות בעניין הזה. ואז בית חולים עשו אותה, וכל מיני מקומות אתה מגלה פתאום ששם מכוון, לא מכוון, לא נכנס לזה. עובדתית אין. עובדתית אין. תראו משהו, יש לנו את החבר'ה, את ה... מה ששלח לנו מישהו מהמלון היום, הטופס הזה שהוא ממלא. שנייה מעלים את זה, עולה מהקומה חמש לזה של המלון. אוקיי, אז אם אתם רואים, הסביעות רצון שממלאים באותו מלון שהוא היה בו, הוא כתב, מה הכי חשוב לשפר במלון, אני ביקשתי להכניס את ערוץ 20 לחבילת תוכניות הטלוויזיה בחדר. כן. זה בעניין הזה. חברים, חברי כנסת יקרים, קדימה, מי לוקח את העניין הזה עליו? טפלו בזה. זה מה? פשוט חוצפה. טפלו בזה, אין, זה אין עניין של להגיד. הציבור. פשוט חוצפה הדבר הזה. בוודאי שחוצפה. זה עוד, זה פשוט דרך... אנחנו משוט... גם רשות שנייה, צריך לשמור, זה חייב דרך... להיות. תקשיב, כל המדינה הזו עוסקת בשטיפת מוח בלתי פוסקת. אפילו המלונות, זה לא יאמן. מורידים את ערוץ 20, מראים ערוצים אחרים, את הערוצים או לא מוסיפים, כן, זה כן, לא משנה, זה, כן. זה ברור שזה מכוון לדעתי. כן, האמת שיש איזה בעל בית מלון שדיברתי איתו, ומיד התקשר לחברה, זה היה יס, אמר להם, אני רוצה שתוסיפו, הוסיפו, זה עניין של... כל, בדיוק, אבל בשניות. זה גם הכל, הכל הם בעניין אורחי המלונים, יהיה הרבה תלונות בנושא הזה ויבקשו להוסיף, זה יעשה. אם לא, בסופו של דבר, בתי המלון הם מקומות כלכליים, אם הם יקבלו תלונות כאלו, הם יעשו את זה, ואם הם לא יקבלו תלונות כאלו מהאורחים, אז הם לא יעשו את זה, וישאירו את זה. אני חושב שהאורחים צריכים לדרוש את זה. בדיוק. כל הצופים שלנו ודאי צריכים לדרוש את זה. הנה, ויש לנו כאן התפתחות מעניינת בעניין הזה. אני מתכתב עם חברת הכנסת שרן השכל, שאומרת שהיא מתכוונת לפנות לרשות השנייה בעניין הזה, זה בושה וחרפה. צריך לטפל בעניין הזה, זה חלק מהחבילה. תנסו להשיג שם את שרן השכל, היא מדברת איתי, אז היא זמינה. שתעלה על הקו ותספר לנו מה קורה. אולי כדאי שנדבר, אולי כדאי שתשיג את יושב ראש הרשות השנייה, יולס מלו ו... לא, יש חברי כנסת, הם נציגי הציבור, אם הציבור מתלונן, חברי הכנסת, הנה, אתה רואה ששרן השכל החליטה לקחת את הסיפור הזה עליה, אז ישר כוח ותודה רבה לך, היא תטפל בעניין הזה. חברים, אתם הולכים למלון, תגידו, אתם לא מוכנים בלי ערוץ 20, או שתבקשו הנחה 200 שקל לחדר. תעשו להם או זה או זה, תנאים. לפני שסוגרים אבל. כן, תנאים, אין, זה פיצוי, מה, אני, זה פיצוי. לפני סוגרים את הנופש. פיצוי. תחשוב שהיו מגיעים לחדר ואומרים לו, אין לו טלוויזיה. טוב, יש גם איש עסקים מאוד רציני שעושה מהלך עם העניין הזה, אני לא אפרט, אבל המלונות הולכים לחטוף בראש, אם לא יוסיפו את ערוץ 20. תחשוב שאם אורח היה מגיע ואומרים לו, אין לך טלוויזיה. זה אותו דבר בדיוק כמו שמי שצופה רק בערוץ. עזוב, אין טלוויזיה, אני עושה פותח, והטלוויזיה לא עובדת, אני הופך להם את המלון. מה? בואו. אני לא דוגמה, אבל בסדר. אני דווקא לא הופך. אבל בעניין הזה, טוב, שרן השכל, יש לנו אותה, היא זמינה. מה אתם אומרים? עוד לא, עוד לא. טוב, תנסו. אבל אמיר אברמזון כותב לרשות השנייה, אין אימייל, בדיחה, אני לא יודע אם יש להם או אין להם. אבל הנה, שרן השכל, חברת הכנסת, השיגו לנו אותה. ערב טוב, שרן. ערב טוב, בועז, מה נשמע? בסדר, אז קודם כל תודה רבה לך. התלוננו כאן לא מעט צופים שאין להם ערוץ 20 במלונות, באסותה, בעוד כל מיני מקומות, בתי חולים, משום כן, מה... כן, בדיוק התקשרו אליי גם, בגלל שאתם משדרים את זה, וזה לדעתי גובל באפליה, מבחינת ערוצים שאתם עושים עבודה מצוינת, מבחינת הדיווח, בייחוד אתה, בועז, גם עם האתר. חשבונית אחר כך. יום יום. לא, אבל מדווחים כל יום על חדשות אמיתיות, חדשות רציניות, דברים שמעסיקים את כל הציבור הישראלי. במידה והדבר הזה ניתן כאיזשהו שירות של הרשות השנייה, ולמעשה החליטו להוציא את אחד מערוצי החדשות הישראלים, יש פה אפליה. אני אישית אומרת לך עכשיו, ומתחייבת לך, אני מחר על הבוקר שולחת מכתב לרשות השנייה כדי לברר את העניין הזה, כדי לוודא שאין אפליה בין ערוצי החדשות. יפה, יפה. כיף ושמח לשמוע שבאמת אכפת לכם מהנושא הזה.
וצריך לזכור, ערוץ 20 נמצא בתוך הרשות השנייה, מחויב לכללי הרשות השנייה, בעידן פלוס, הוא חייב, בעידן, בכל המקומות האלו, הוא חייב להיות כחלק מהזה, וגם שם, אגב, לא נמצא בכל המקומות, כותבים לנו כאן צופים בעניין הזה, והנה לכם חברים בבית, יש חברי כנסת, אתם מעלים טענות, חברי הכנסת מטפלים ואפילו מיד, אז שרן השכל, אני לא אדבר איתך עכשיו על לגליזציה וכל הדברים האלה, כבר דיברו איתך כאן בעניין הזה, אבל יש עוד חזון למועד, כן. בסדר גמור, אז תודה רבה לך, אנחנו נעקוב כמובן אחר הנושא הזה, אני אשמח מחר תשלחי לי טקסט של המכתב שגם נפרסם. תודה לך, תודה, לילה טוב לכל הצופים. שרן, תודה רבה. בועז, דבר אחד, חשוב מאוד מה שהצופים עושים, שהם עוקבים אחרי זה ומעדכנים אותנו. בכלל, הגיע הזמן שאזרחי ישראל ישימו לב לדברים האלה ויעמדו על כך, להפסיק את השטיפת מוח הזו, בייחוד על ידי סגירת ערוצים מהסוג הזה ופרסום ערוצים אחרים. זה מאוד מאוד חשוב, המודעות של הצופים שלנו כאן. טוב, יש כאן, אני לא אכתוב את השמות של המלונות, אבל יש מישהו עכשיו שיורד לקבלה. יורד לקבלה לדרוש ערוץ 20, פותח את זה ואומר אין. אז באמת, באמת בקטע הזה, זה לא יאמן, חברים, כי זה באמת סתימת פיות. צריך לומר את האמת. אני מציע פשוט להחרים מלונות כאלה, פשוט מלונות שאין להם ערוץ 20. ואם אתה צופה ערוץ 20... אתה לא נותן לי כמו שאני רוצה, לא רוצה לך. בדרך כלל יש פה המון המון אנשים, אני יודע, שצופים רק בערוץ 20, אומרים לי. הם צופים רק בערוץ 20. טוב. אני חושב שכולם פשוט צריכים להחרים מלונות כאלה. בואו ברשותכם נספיק סרטון, ככה נגזול איזה דקה מהפרסומות אחר כך. ישראל רחמים, הנה הדברים שלו. שלום בועז, רציתי לשאול אותך לגבי עילת הסגירה של מנדלבליט, חוסר אשמה. והשאלה שלי היא כזאת, מה ההבדל בין עילת הסגירה, חוסר אשמה, לבין חוסר ראיות? הרי אם אין ראיות, אז אין תיק. כל תיק הוא על פי ראיות, ואם אין ראיות, אז אין תיק. אז מה ההבדל? תודה רבה. מי מתחיל? כן. יש הבדל, אז ככה, יש הבדל גדול. אני אסביר לישראל מה ההבדל. חוסר ראיות זה במילים אחרות אומרים לאותו בן אדם, תראה, היה ראיות כנגדך לא מספיקות להעמיד אותך לדין, או יותר נכון במילים בעגה השכונתית, לא הצלחנו לתפוס אותך. חוסר אשמה זה כשאין אפילו הווק במעשים, הווק של העבירה במעשים שמיוחסים לך. יש הנחיה של פרקליט המדינה, שהוא נותן סוג של סולם מסוים, שהוא אומר, מ-0 עד 10, אם זה ב-0 או ב-1, אנחנו נמצאים בחוסר אשמה. אם זה בין, עולה מ-3 ואילך, 3, 4, 5, אנחנו נמצאים בחוסר ראיות. עכשיו, אני רוצה להגיד שהם בשנת 2012, אם אני לא טועה, כבר הונחה על שולחן הכנסת הצעת חוק של חבר הכנסת דאז אריה ביבי וחבר שרה ויושב ראש הכנסת דהיום יריב לוין, שבו הם אומרים, מאחר שאני רוצה לחדש לכם, אחד מתוך 5 אנשים במדינת ישראל יש לו רישום משטרתי. מה זה רישום משטרתי? זה בן אדם שנחקר בעזרה וסגו לו את התיק, להבדיל מרישום פלילי, שזה בן אדם שהורשע בבית משפט. ואותה עם הצעת חוק, שאגב לא התקדמו אותה, אותה הצעת חוק היא באה ואומרת, מכיוון שזה משאיר איזשהו קטם על אותו אדם, כשזה נסגר לו מחוסר ראיות ולא מחוסר אשמה, כי נשאר בסוף רישום משטרתי בגיליון הרישום המשטרתי של אותו אדם, ביקשו באותה הצעת חוק לבוא ולומר, רק במקרים חריגים שבחריגים, ייסגר התיק מחוסר ראיות. משמע, אם לא תפסו אותך, הרי במילים אחרות מה אומר ישראל רחמים, והוא צודק, במילים אחרות שבן אדם נחקר והתיק שלו נסגר מחוסר ראיות, מה הוא אומר? הוא אומר, חבר'ה, אין מספיק ראיות כנגדי, אני רוצה שתיקחו את התיק לבית משפט, כי אם אתם תיקחו את התיק לבית משפט, אין מספיק ראיות נגדי ואני אזוכה. וכשאתה מזוכה לא נשאר שום רישום משטרתי. זה מביא את הבן אדם שנחקר ונסגר התיק שלו מחוסר ראיות, לבוא ולומר, אני רוצה להגיע לבית משפט, כי אז אני אזוכה. ולכן החוסר ראיות זה... תנסה בדקה וחצי ככה. אני אומר, תפקיד היועץ המשפטי לממשלה זה בעצם ראש הממשלה האמיתי, מי ששולט על כל מערכת החוק, למעשה מחליט עבור השרים, עבור ראש הממשלה, תפקיד שלא קיים בשום מקום בעולם. האיש הזה, אמנם כפוף לבגץ, אבל בגלל השליטה שלו בכל מערכת המשפט, חייב להיות צח לחלוטין, לחלוטין, אפילו בלי אבק ספק לגבי היושר שלו. מנדלבליט כבר לא רק שחצה את זה, מזמן חצה את זה, ואנחנו גם רואים שכל מערכת המשפט עצמה כבר חצתה את זה מזמן. איש לא מאמין להם. אנחנו יודעים שהמערכת הזו היא מושחתת עד היסוד, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה. לא רק מנדלבליט, כל המערכת הזו, כל הפרקליטות הזו, וגם השופטים שמעליה.
ודרך אגב, אפרופו, צריך להבין, הרבה פעמים חושבים ששחיתות זה דבר שקשור רק בכסף. בוא אני אומר את זה, יש שחיתות שקשורה גם בכוח. הלו, אנשים יהיו מוכנים לשלם הרבה כסף כדי לקבל כוח, נכון? וכולם יגידו שזה שחיתות, שנייה. אבל מה קורה כשאנשים לוקחים את הכוח בלי כסף? פשוט לוקחים סמכויות שלא שייכות להם ויוצרים לעצמם כוח, כמו שעושים שופטי בגץ, כמו שעושה הייעוץ המשפטי כל הזמן, כמו שעשה הפרקליטות. זה, רבותיי, שחיתות חמורה ביותר, לא פחות משחיתות של כסף. אוקיי? צריך להגיד את זה. טוב, אני רק אגיד בציניות, לרחמים, ישראל רחמים ששואל מה ההבדל בעצם בין חוסר אשמה לחוסר ראיות. זאת הייתה השאלה שלו. ככל שזה קשור במנדלבליט, אין הבדל. כי הוא מחליט. מה זה משנה? הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, בואו נרוץ לסרטון של חיים שמול שמגיע אלינו ממלבון, אוסטרליה. הנה. שלום בועז, מדבר חיים שמול ממלבון. מאשימים בדרך כלל את נתניהו שהוא זה שמינה את מנדלבליט, אז מה הוא בא בטענות? נכון, ביבי טעה, אסור היה לו למנות אותו. אבל מצד שני, האנשים האלה שמאשימים אותו, הם שוכחים, הם לא מזכירים אף פעם, שהשמאל מינה את אברהם בורג ליושב ראש הנהלת הסוכנות, וליושב ראש הכנסת, ובסופו של דבר, בורג הלך להצביע על הרשימה המשותפת. אז מה הם באים בטענות? תודה. אשמח אם תתייחס לזה. תודה לך, חיים, במלבורן. הוא עכשיו אצלו, זה 10:50. איזה עיר מקסימה מלבורן. כן, אבל הם יושבים וצופים בנו, מסכנים, הרסנו להם שם. כן. אולי נקדים פעם בשבילכם, כן. קודם כל, אני חייב לומר, אני לא מסכים עם דבר אחד. אני לא יכול להגיד שנתניהו... אין קשר בינינו. אני לא יכול להגיד שנתניהו טעה לגבי המינוי של מנדלבליט, פשוט כי היה לו מועמד אחד. הייתה ועדת איתור. כולם קדחו לו פה. כן, לא, הייתה ועדת איתור שבחרה מועמד אחד. זה דבר מדהים, אגב. דרך אגב, צריך להבין, ועדת האיתור הזו, שמחפשת את היועץ המשפטי לממשלה, זה גם תרגיל של מערכת המשפט בגץ ואהרון ברק. אלו, מה הם עשו? זוכרת פרשת ברון חברון, המפורסמת. נכון. איזה, אני היום הסתכלתי עוד פעם על הפרשה הזו, זה פשוט מדהים. אותו תרגיל קבוע של מערכת המשפט. תפסו איזשהו סיפור של מינוי איזשהו עורך דין ירושלמי בשם רוני ברון, עשו איזשהו סיפור, הדביקו לפוליטיקאים כביכול המושחתים, שאגב, הפוליטיקאים, אני חייב לומר, הרבה פחות מושחתים ממערכת המשפט. כמובן, הדביקו להם איזשהו סיפור, ובגלל זה הקימו ועדת איתור, וועדת האיתור הכריחה למנות את מנדלבליט. לכן, בהקשר הזה, אני לא חושב שנתניהו אשם, ועדת האיתור צריך לבטל אותה סופית כבר. לא, ובקצרה, וגם אם הוא מינה אותו. אז מה זה אומר? שברגע שהוא מינה אותו, אז מה? אז מנדלבליט, ברגע שהוא מינה אותו, מנדלבליט הוא עושה את כל מה שנתניהו? בסופו של דבר אנחנו מגלים, א', אם ועדת האיתור ובית משפט העליון לא ידעו על מה שמנדלבליט עולל במהלך עם פרשת הרפז, אז איך נתניהו ידע את זה? נכון, גם נכון. איך נתניהו ידע את זה? גם אם הוא מינה אותו, מה זה אומר? שבן אדם מינה אותו? הוא, ראש הממשלה, ידע מהמכתב של ויינשטיין שהוא לא הכי קשיר שבעולם, למרות שהוא נתן... וגם המכתב של ויינשטיין היה מפורט, אנחנו עשינו על זה, אנחנו עשינו על זה תוכנית שלמה. אבל שוב, יש פה מערכת שלמה שפעלה, כולל הילד שקט, שהמליצה ודחפה בעניין הזה. צריך לומר את הדברים על השולחן, ומה שלא עשו, זה קיבלו אותו, אבל לא פיתרו אותו. כן, אבל מי אמרתי? הגיע הזמן לפטר אותו. אבל בוא נתקדם לסרטון של פיני, בוא נספיק עוד כמה סרטונים, הנה. ערב טוב ומבורך. אל תצפו לגילוי יתר בנושא ניגוד עניינים של אסתר חיות. לא הכל יתגלה, ומה שיתגלה יטויח, כמו שהם יודעים. ראו לדוגמה את ההרשאות של עמוס ברנס, עובד ורומן זדורוב. בטוחני שהם לא פשעו ולא חטאו. בטוחני גם שיותר מ-90% מהמורשעים והעומדים לדין הם אנשי ימין. מה לעשות? אנחנו מקופחים, והגיע הזמן לשנות. טוב, פיני אפילו ככה כיוון לדעת גדולים. הוא לא ידע אפילו שהיום זדורוב מרגיש ראייה נוספת, אבל כן. יש שם התפתחות אחרת. טוב, אני אומר ככה, אני לא כל כך הולך להיות פופולרי, ואת פיני שאני מאוד מחבב, אני הולך אולי להרגיז אותו. אני לא כל כך מסכים עם כל התקביעות שלו, שאנשים שהוא ציין אותם, הם כן, כן חפים לא יודעים, בפשו כן לו. כן אני לא יודע, אני פשוט לא יודע, לא יכול להגיד. אני גם לא הייתי מסכים הטענה שיש איזשהו ניסיון להרשיע אנשי ימין דווקא באספקט הפלילי, אני חושב. יש בעיות קשות מאוד במערכת המשפט, אבל אני לא חושב שדווקא באספקט הזה, וכאן צריך מאוד מאוד להיזהר. אני מסכים שהפרקליטות מושחתת במידה רבה בפן הפוליטי, אבל בוא נבהיר,
בפן הפלילי לדעתי, אני חושב שבגדול אפשר לומר שבדרך כלל היא תעשה את העבודה שלה בסדר, גם בתי המשפט המחסית, אני חושב שהם בסדר. נכון שיש פה ושם דברים חמורים לפעמים, אבל בפירוש לא הייתי מחליט מערכת המשפט פה. הבעיה שלי מערכת המשפט היא בפן הפוליטי, בשימוש הפוליטי במערכת המשפט. יש לנו דווקא בחלקים נרחבים שלה, מערכת המשפט היא בכלל לא רעה. יש שופטים טובים בארץ, בייחוד בשלום ובמחוזי, כך ש... אגב, עמוס ברנס, גם מערכת המשפט הודתה, אנחנו מדברים רק על זדורוב. אגב, זה היה זיכוי טכני, לא זיכוי מהותי, לא קבע בית המשפט. זדורוב אנחנו לא יודעים, אבל על פי מה שקורה, הוא לא היה אמור לשבת. אני רק רוצה... אני לא יודע, לא יודע, אבל קשה לדעת, קשה לדעת. אי אפשר לדעת, כן. אנחנו, אני רק רוצה להגיד משהו כזה. אני מזכיר לכם שניגוד עניינים זה מילה אזרחית להפרת אמונים, שזו מילה פלילית. ניגוד עניינים והפרת אמונים זה אותו דבר. זה אחד. ואני הייתי מצפה משופטי בית המשפט העליון שהם הראשונים יהיו לשמור על טוהר המידות. ונקודה אחרונה, הקושי בזה, זה שמי הוא נציב קבילות השופטים? הוא שופט בית המשפט העליון לשעבר. תמיד זה יוצא כך שנציב קבילות השופטים הוא שופט בית המשפט העליון לשעבר. אז נניח שיש תלונה כנגד נשיאת בית משפט העליון או כנגד אחד משופטי בית משפט העליון. איך נציב קבילות השופטים, שהוא לפני בדיוק מספר חודשים ישב איתם באותה לשכה, הם יפעל, יכול לפעול, שלא בניגוד עניינים. כן, טוב, מעניין, מעניין הנושא הזה. אנחנו רוצים לדלג לסרטון הבא. נתנאל בן משה, נושא מאוד חשוב. חג'בי, קשור אליך גם. היום, יום המודעות לחטיפת ילדי תימן. זפזפתי בין ערוצי הטלוויזיה הישראלית 11, 12, 13 ולא שמעתי אף אזכור של הנושא חוץ מערוץ 20 שהתייחס כראוי. מעניין, בשבוע שעבר הקדיש אמנון לוי כ-10 דקות שידור לזיכרונותיו של יוסלה שוחמכר, יוסלה שנחטף על ידי סבו לארצות הברית בשנות ה-60 בהוראת ראש הממשלה דאז. הופעלו השבק והמוסד על כל זרועותיו ותקציביו כדי לאתר את שוחמכר אחד. לאיתורם של החטופים נחמיה, גדליה, זכריה ועזריה, סלים סעדיה, מיכאל חנן חנניה, וירוחם ורחמים ואפילו מרים, לא ניתנה הוראה ולא הוקצה תקציב לאיתורם. מעניין. חג'בי, תגיד, זה משהו שאתם מדברים עליו בבית, הנושא הזה? אנחנו... עם השנים? אני אגיד, אנחנו במשפחה, אין לנו מישהו שנחטף, אבל אני מכיר הרבה משפחות, מכיר הרבה חברים שהסבא והסבתא שלהם חטפו להם ילד, אבל אני רוצה להגיד משהו. במאה שעברה היה שופט בית משפט העליון יהודי, שופט בית משפט העליון בארצות הברית, יהודי שקראו לו לואיס ברנדיס, שהוא אמר שאור השמש זה החיתוי הטוב ביותר. וכמו שאני מצפה שיחשפו את הקלטות בעניין מנדלבליט, אני קורא מפה לראש הממשלה, תן הוראה, תחשוף את כל הפרוטוקולים של ועדות החקירה, אל תוציא מקצת מפה ומקצת מפה ומקצת מפה. תחשוף, אור השמש זה החיתוי הטוב ביותר, רק משם תגיע עם הידיעה וכל העניין. אני הייתי אומר שזה נושא כאוב, ישנם רגשי קיפוח מאוד קשים. אני רואה את זה... מוצדקים. אני רואה את זה מאוד על הרקע של החברה הישראלית, שאני חייב לומר, אבל בוא נגיד את האמת, היא מאוד מאוד גזענית. יש המון גזענות כלפי בני עדות המזרח. רואים את זה היום באינטרנט, זה נורא בולט. כל מיני כינויים כמו בבונים, אפילו הכינוי ביביסטים. כן, אבל בערוב. כן, אבל עדיין זה משקבה מסוימת, נכון. אבל גם את זה צריך לומר. אבל את הדבר הזה צריך לעקור פעם אחת ולתמיד. יש גם כלפי הידיים שאוכלית, זה יעזור כלום. נכון, כלפי הידיים. כולנו צריכים להקיא את הדבר הזה ולהילחם בזה בכל תוקף. אני מדבר כל אחד ברמה האישית, כל אחד שנתקל בבן אדם שמדבר ככה, צריך להגיד לו, אדוני, אתה לא יכול לדבר ככה, אני לא מוכן לשמוע את הדברים האלה, אתה פשוט מדבר בצורה גזענית. כולל הביטוי, אגב, ביביסטים. גם זה ביטוי. לבוא ולהקטין אנשים שתומכים בנתניהו. הם מגדירים את עצמם ככה, אבל זה סיפור אחר. אני נגד זה שיגדירו את עצמם ככה. אני אגיד לכם איפה שורש הבעיה, מערכת החינוך צריכה להחליט שאנחנו כולנו ישראלים. ומספיק מי שבא לפה, אנחנו ישראלים. לא, הוא אתיופי, והוא רוסי, והוא זה.
מה קרה? לכולנו יש מוצא, אפשר לתייג את כולנו. אז נגיד שחאג' ביטה מניע. כולנו, אבל בועז. לא יודע, אני לא... בועז, מה זה מערכת החינוך? כאילו מי שעוד לא השתרש כאן, הוא עדיין... אבל ברגע שבמערכת החינוך ייתנו יותר פן, יש דברים שיצאו מהשוק. פן גם לשורשים המזרחים. כמו כושי, יצא מהשוק. נכון. אז דברים אפשר לוצאים מהשוק. אבל ברגע שבמערכת החינוך ייתנו יותר פן חינוכי לשורשים ולתרבות הספרדית, אני חושב... כן, אבל ישראלי יוצא אתיופיה, זה נשמע הרבה יותר טוב. כולנו אחים, כולנו ישראלים. תיוג. חד וחלק. אגב, גם גרוזיני הפך לגיאורגי, ויש דברים שכאילו אפשר לעשות את זה ככה. אז אני... לומדים עם הזמן, אנחנו כולנו ישראלים, אבל... אז אני נותן לך משהו, אני תימני, אפשר להפוך את זה לאסיאתי. תימן זה באסיה. אני אסיאתי. אתה אסיאתי. בדיוק. יש אוכל כשר אסיאתי אצלך? בסדר. טוב, אני רוצה לסיים עם הסרטון של הרב אריה דרור. בנושא מאוד חשוב, מחר ראש חודש כותל, אבל הנה הדבר. שלום בועז, שלום לכל הצופים בבית. מחר ראש חודש בכותל מגיעות הרפורמיות לעשות פרובוקציות באופן קבוע. אני לא רוצה לדבר על אוזלת היד של בית המשפט, של הממשלה, של המשטרה שלא אוכפת את מה שצריך לאכוף. אני רוצה לדבר על נקודת האור, על הנוער שלנו, על הבנים, על הבנות, על אנשים מכל רחבי הארץ שמגיעים באופן קבוע להתפלל. להתפלל בענווה, בדבקות, בעדינות. איך אומר השיר? בין הזיוף לאמת, בין מה שחי למת, ישנה אהבה. אהבה אמיתית של אנשי עם ישראל כולו שבאים להתפלל. זה מה שינצח. יש בנו אהבה והיא תנצח. יש אהבה והיא תנצח. כן, אתה יודע, אני רוצה להגיד איזה משהו קצר על חודש תמוז. אתם יודעים שיש חודשים שהם פחות טובים ליהדות, ליהודים, שהמזל של היהודים פחות חזק בהם. יש משפט שהשם אמר לקין, לפתח חטאת רובץ. מה זה חטאת? חטאת זה ראשי תיבות, חודשי תיבת, אב תמוז. זה החודשים שבהם יהודים... מה לעשות, יש הוראות שאני מקבל ואני חייב לצאת להפסקה קלה, מיד נחזור ונסכם, מיד. טוב, זה עוד לא היה אצלי פרסומת לפרידה, אבל זה חלק מהעניין כאן. אז תודה לכם, עורך דין אילן ציון. תודה. תודה רבה. שזה פעילות מעניין שאנחנו הולכים לעשות יחד עוד מעט, נדבר גם על זה. גם איתך, עורך דין אביחי חג'בי. תודה רבה. תודה רבה גם לך. תודה לכם, הצופים היקרים שלנו. תודה לחברי הכנסת שמשתפים איתנו כאן פעולה למען הציבור. זו השורה התחתונה, בשביל זה אנחנו כאן קיימים עבורכם ובשבילכם. לילה טוב, המשך צפייה מהנה מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. לילה טוב.